למה אני נמשכת? לאנשים שמשהו ביודע שבסוף הם יפגעו בי. התאהבות כזו שמייצרת גם סבל ופגיעות וכאב, מעורבים לפעמים גם מנגנונים מאוד ראשוניים מהילדות ואפילו מהינקות. בלי לשים לב, באופן לא מודע אנחנו משליכים הרבה פעמים בהווה על מערכות התקשרותיות בכאן ועכשיו, אלמנטים מהתקשרות בעייתית שהייתה לנו בינקות. ולכן בטיפול כדאי מאוד לנסות ולהתחיל לפזר את הערפל, לשים זכוכית מגדלת על ההתקשרויות שהיו לנו עם דמויות קריטיות בילדות, ולהבין אילו חסכים היו לנו שם, מה חסר לנו, מה אנחנו מחפשים, ואפשר לעשות את זה בצורה הרבה יותר מטיבה ומעצימה. וטיפ קטן אחרון, תשאלו את עצמכם, ואת עצמכם כמובן, לא רק איך היה בדייט, אלא בעיקר תשימו לב איך אתם מרגישים אחרי הדייט. לא רק בזמן עצמו שלכם עם האדם המסקרן והממגנט הזה, אלא בעיקר איך אתם מרגישים אחרי, ולא רק דקה אחרי, כמה שעות אחרי, יום אחרי. זה מדע טוב מאוד כדי לבדוק את התניית הדופמין.